פעם לשמוע תרועה של שופר בכותל, זה היה מחריש אוזניים, אפילו שזה היה בשקט, מפני שזה מנדט שלם, צבא שלם, שהתנגד לזה ואסר את זה. 72 שנים אחרי שתקע בשופר בכותל המערבי, משה קיראון נזכר בהתרגשות במעמד המיוחד. אני תקעתי בשופר ממש ליד קיר הכותל, בצד המזרחי שלו. היינו שלושה ילדים והתחלקנו לכל אורך הכותל שהיה אז. ומולנו הייתה גדר במרחק של 6-7 מטר, שעליה עמדו חיילים בריטים כדי לעצור את התוקע בשופר, ואנחנו גם התכוננו לזה. משה היה אחד מקבוצת נערים שסיכנו את עצמם ותקעו בשופר בכותל ביום הכיפורים. הם עשו זאת למרות החוק של המנדט הבריטי, שאסר לתקוע בשופר, להתפלל בקול רם או להביא ספרי תורה לכותל, על מנת שלא לפגוע ברגשות של האוכלוסייה הערבית. עשינו מאמץ עליון להגיע אל הכותל ביום הזה, כי סגרו את הדרך לכותל, ועשינו מאמצים גדולים דרך קפיצות של חומות ושל קירות ושל גדרות כדי להגיע לכותל בדרך לא ישירה, לא בדרך הראשית. גם כשעצרו אותי לא נבהלתי, היכו אותי בכשלה, אבל זה לא הפריע לי, איך אומרים, להחזיק מעמד ולא לספר מי אני. משה גויס למשימה על ידי חברי פלוגת הכותל של ארגון האצ"ל ותנועת ביתר. הם הגנו על העיר העתיקה כתגובת נגד להגבלות שהטיל השלטון הבריטי על היישוב היהודי. בין הלוחמים היה יעקב סיקה אהרוני, שתקע בשופר בכותל בשנת 1938. הבינו אותו כשחזר לראשונה לבית פלוגת הכותל כדי לבקר במוזיאון החדש שהוקם בו. אתם השורדים האחרונים מבין תוקעי השופר, וחיכינו ליום הזה שבו תגיעו למוזיאון ונברך ביחד ברכת שהחיינו על ההקמה של המקום. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו הזמן הזה. אמן. מרגש אותי שממש ב רגעים האחרונים שעוד אפשר לפגוש את הגיבורים האלה. ב-1938, שאבא תקע בשופר, הבריטים שלטו כאן. והם אמרו, לא, יש לנו גאווה לאומית. אנחנו נגן עליה, הולכים להתפלל בכותל. מה שמדהים, שחלק מחברי הפלוגה לא היו אנשים דתיים. אבל הם הבינו שהמאבק על הארץ הוא מאבק קודם כל של ריבונות היהודית כאן, ושל תקיעה בשופר ושל תפילה. כששמעו את השופר תוקע, זה ריגש את האנשים? מה זה ריגש? זה העלה חיוך, זה מחאו כפיים, מרימו ידיים, התפללו, זה היה מדהים. אף פעם לא תיארתי לי שאני בסוף אתחתן עם הנער הזה שהיה בן 14 ותקע בתקופה של הבריטים בכותל. 70 שנים אחרי, ונראה למשה כאילו הזמן עצר מלכת. הדי השופרות עדיין נשמעים כאן, ומסמלים בשבילו את ניצחון הרוח. עשיתי את זה בגאווה גדולה ולא פחדתי משום דבר. בגיל הזה כנראה לא דואגים.